הנה, אתה רוצה להבין משהו. אני מסביר לך. אתה יודע מה עכשיו הצלחתי להבין? בגדול? נו. זה לא משנה מה, כאילו בגדול. שזה לא משנה מה, איך אני בוחר. להבין את הרעיון בכלל. תבין מה קורה שם. לא, להבין... למה זה קרה? לא, שאין לך כאילו שאלה כזאת, זה כאילו אתה עושה... לך עוד צעד אחד אחורה. מה זה משנה, כי אם אז אם זה זה או זה או זה, זה לא משנה. רק תבין! אתה סובל מזה. לא, לא, כאילו... לא, כולם מבין למה הוא בוחר. עכשיו כאילו, אתה כאילו מנה, צריך כאילו להתרומם, כאילו, כביכול. ונגיד, זה באמת לא משנה עכשיו, כאילו אם אני חי, עומד, או כן עושה, או כן אוכל, או לא אוכל. כאילו, מה זה משנה, כאילו? זה כמו לשאול, לפי מה אלוהים מחליט להזריח את השמש עכשיו. למה הוא לא מחליט? בוא נעשה... כן, אבל זה צריך, אני צריך כאילו, קודם כל, להכיל את זה, להכיל את המקום הזה שזה לא משנה. כאילו, אם זה משנה, אז למה יש שאלה? אני לא מבין. בסדר. הוא אמר שאין שאלה, הוא הבין שאין. לא, לא, לא. אני סליחה. סתם, אולי... כשאתה בא ושואל, למה אני אעשה דברים או דברים, ואתה אומר כל הזמן שלא משנה, לא משנה, לא משנה. אם לא משנה, לא משנה. זאת שאלה, אז אתה עושה. לא, אני לא מסכים איתך, כי הוא אומר, הוא מנסה לבדוק איך הוא יכול בתוכו להיות בשתי חוויות הפוכות. זו השאלה של המרכזי. בו זמנית. הוא שואל שאלה, איך אני יכול גם להבין שזה לא משנה? זו השאלה. הוא אומר, איך אני יכול גם להיות בתודעה של אחדות וגם להמשיך להתנהל בחיי היום-יום? זאת אחת השאלות הכי מפורסמות. תראה, כשאפשר לנו פה... שלכן אף אחד גם לא מצליח להגיע. אבל דיסקסנו... אף אחד לא מצליח להגיע. אתה אומר, רגע, אם אני בקולי באחדות, אז למה אני הולך? למה אני נושם? למה אני מדבר? אדם מה פתאום, פתאום. בגלל שאתה מכיר את האחדות. כאילו, אני רוצה לקמת את מה שפתאום כאילו יצא לי כאילו מהשיחה הזאת. עד עכשיו הייתי כאילו בשאלה איך ולמה באמת, למה אני בוחר, למה אני מבדיל, למה אני זה. ואז הבנתי, ויושב אומר, כאילו, תכף זה לא משנה. ומה שצריך, אני צריך כאילו פתאום. כאילו, להסתכל על זה במקום אחר בכלל, להיות במקום אחר. שאם זה לא משנה, רק לדעת להכיל את זה, כאילו. לא צריך להסביר את זה במילים. כן, כן. כאילו, אין שאלה עם תשובה, מה זה משנה? לא, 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 בוא נדייק, כן, כן. בוא נדייק, בוא נדייק ונסכם את הנקודה הזאת. מהצד, אתה שאלת איך להיות בשקט נפשי. זה היה השאלה הראשונה. לא, איך לא להיות בשאלות? איך כאילו להגיע לשזה, כאילו... שמה שאתה עושה מה שזה, זה אתה עושה אין לך שאלה, אין לך תשובה. אין לך שאלה לפי מה להחליט. לא, לא, הוא התכוון לגדע של בחירה של הנאה ולא... לא, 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 אני אסביר עוד הפעם. בוא נסכם את העניין, לא משנה מה זה הרע. בוא נסכם. מהצד שאתה מבדיל בין דבר להיפוכו, מהצד הזה אין... אין תשובה לאיך להבדיל, אין תשובה לשום דבר, בסוף אין תשובה. איך להחליט, איך זה, אין תשובה. מהצד שאתה אומר, זה ככה, וזה יש וזה אין, אין תשובה לשאלה לפי מה להחליט, אין תשובה לשאלה למה, אין תשובה לשאלה איך, אין תשובה לשום דבר. אתה יכול למצוא תשובות, אבל אם יהיה לך עוד שאלה, ועוד שאלה, ועוד שאלה, בסוף אין תשובה, בסדר? אתה בא רציני, תן לך תשובה. אבל מהצד, שזה אחד, אין שאלה. וזה מה שאני מציע לך, אני אומר לך, אתה יכול להיות ב... תראה, לי נגיד, לי אין תשובה לשאלה למה אני עכשיו מדבר איתך, אין לי תשובה לשאלה הזאת. למה אני מדבר איתו בכלל? מה זה נותן? תבינו, מה זה נותן לדבר איתך? אז אני רוצה להגיע... לא, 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 שיש לך. כן, כן, כן. עכשיו באמת מה זה נותן? מה זה נותן לדבר איתך? אני מדבר איתך, מה זה נותן? אתה באמת שואל את זה? אלא מה, אלא מה, אלא מה. לא, רגע, לא, כשאני שואל את זה אין לי תשובה. אבל מצד שני גם אין לי שאלה. תבין? כי כשאתה לא יודע שום דבר, אז אתה גם לא יכול לשאול שאלה. כאילו, אני נגיד מחפה תשובה לשאלה, ואז אני ישר מגיע לזה שאני לא יודע שום דבר. אין שאלה. ואז נגמר השאלה. אני מצליח להגיד. רגע, ואז נגמר כל השאלות. אין שאלה, כי אין תשובה, זה לא משנה. כאילו, ואז אתה כאילו אתה זורם עם החיים, כביכול. אתה חלק. אבל אתה, תראה, אני חייב להסביר לך משהו. אתה אומר, אתה זורם עם החיים. רגע, לא, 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 אני רוצה להסביר. אבל זה לא אתה זורם עם החיים. אולי החיים זורמים איתך. בסדר. לא, כי אולי, כי מצד אחד אתה יכול להגיד, הכל אחד, אלוהים אמר, אני רוצה לברוא את העולם. ברא את העולם, זרם עם מה שהוא רוצה. אתה יכול להגיד, לא, אבל אם הכל אחד, מאיפה בא לו לרצוע לברוא את העולם? זאת שאלה את המפתח. לא, אבל מאיפה בא העולם? מאיפה בא השני? אז אני מסביר לך, אני רוצה לסכם לכם את הנושא. משהו קטן לגבי הדבר הזה. כשאתה בא ואומר, אם אתה זורם עם החיים, אז אתה לא... לא פעם אקטיבי. מה? כן, כן, לא פעם אקטיבי. לא, זה כאילו אתה לא, אתה זורם עם החיים, אז אתה רק בנפרדות. אז בוא נעשה משהו אחר, החיים מפעילים אותך. אתה מבין מה אני מתכוון שאני אומר? או שנגיד לך... רגע, שנייה. אתה זורם עם החיים, הכוונה היא... ככה, יכול להיות שאני טועה, אני לא יודע, ככה אני מרגיש שאני שומע אותך. שאתה כאילו רק בנפרדות אתה זורם עם החיים ופתאום שכחת את כל האחדות וכל הדבר הזה.
כי זה לא אתה זורם החיים, זה יכול להיות שהחיים זורמים איתך, זה יכול להיות שעוד... שאין חיים, יכול להיות שאין חיים, וזה, וכל הכיוונים וזה, אתה אומר, אתה זורם החיים, זה מקום אחר, זה סיפור אחר. ואם אתה בא ואתה זורם החיים, אז אתה בין נבחרות בלבד, זה לא פלא שזה יהיה... אני רוצה לקרוא לכם שנייה טקסט מרבי נחמן. הבנתי, כי הוא עדיין הגדיר, הבנתי. בתורה סנחדלת בליקוטי מוהר"ן, רבי נחמן אומר ככה, הוא מסביר למה אלוהים ברא את העולם. הוא מסביר למה אלוהים ברא את העולם. אז הוא אומר, כי מחמת רחמנותו ברא את העולם. את זה לא הבנתי. אני עוד לא סיימתי. רחמנותו. הוא היה, כי רצה לגלות רחמנותו, הוא היה מאוד רחמן. הוא אמר, אם לא היה בריאת העולם, על מי אמר רחמנותו? אני כל כך טוב, אם לא היה אנשים, איך יראו שאני טוב? עוד פעם, רגע, כשאתה מדבר אלוהים פה, למה אתה מתכוון? לדתי. עכשיו זה לדתי? טוב, אז רבי נחמן מסביר פה הסבר, אבל אז רבי נחמן אומר, וזה הצמצום של החלל הפנוי, אי אפשר להבין ולהסיק כי אם לעתיד לבוא. רבי נחמן אומר, את ההסבר הזה שאלוהים ברא את העולם כי הוא רחמן, אין לזה, אי אפשר להבין את זה. למה? כי צריך לומר בשני הפכים, יש ואין. כי יש בזה דבר היפוכו, כי אם הכל מושלם אצלו, אז למה הוא צריך בכלל לגלות את החמנותו? כי הוא בזה מה ששאר, זה לא לעניין, כי אם הוא מושלם, חייב לגלות. זה לא הבנתי, אז זה... מצד שמה שאני תופס את זה? לא, אז מהצד, רגע, אז אם הוא מושלם, אם הוא מודם לגלות, אז צריך גם לא לגלות. אז מי בסוף נגיד שזה יהיה לגלות ולא לגלות? אז עניין שזה משהו דינמי שחי, כאילו שזה מקיף, המקיף, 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 שאין סוף, כאילו שלא נגמר, כי הוא שלם, אבל אם אתה אומר משהו שהוא שלם, אז הוא שלם עד הסוף, ולא יכול להיות כאילו שהשלם לא יכיר את עצמו. ואם השלם מכיר את עצמו, אז יש לו עוד מקיף. אתה עוד פעם מצמצם. הוא עוד מקיף. אני עושה את זה דווקא גדול עד אין סוף, שלא יכול להיות גדול מעין, זה תמיד יהיה יותר גדול. תקשיב רגע, יש פה עכשיו ספר, בסוף בסוף יש פה עכשיו ספר, למה? אם מצד הפוטנציאל של המציאות יכול להיות ויכול להיות, למה בסוף יש? יש הכל, שלם. אבל למה כרגע יש? למה כרגע יש? כי לא יכול להיות אין. אבל מצד הפוטנציאל יש שווה לך, שיש ואין זה שווה. בסוף יש, מצד הפוטנציאל של המציאות, יש 100% אפשרות שיהיה, 100% מי שם אמר שזה יש? אבל אתה אומר שיש. אתה אומר, הנה ספר, הנה אני עושה, הנה אני עולה. בסדר, אולי אני לא עושה, אולי זה לא ספר, אולי זה בכלל אין ספר. זאת התשובה, נכון, זאת התשובה. זה מה שהוא אומר, מה קרה? אמר שיש אפיקורסות. אבל זה מבלבל, יש לך... לא, הבנתי את הרעיון, אבל הבנתי כאילו, אולי זה אין ספר, מי אמר שזה ספר? זה מבלבל, אבל עכשיו כאילו, באמת אפשר כאילו... אבל כל דבר יש לך, ואז זה מבקש, זה מבקש. תסתכלו, רגע שנייה, אולי זה אין שעור, וזה אין אליעד, וזה אין מצלמה, וזה מצלמה. רגע, תקשיבו שנייה, רבי נחמן אומר, לא משנה, זה בדימוי, זה אומר. והם, הוא אומר, יש עוד סוג של חוכמה, שהן החוכמות שאינן חוכמות. מחמת שהן עמוקים, לכן הן נראים כחוכמות. והוא אומר שנדמה לבן אדם שהוא אמר איזה קושייה גדולה, אבל בגלל שאף אחד לא יכול לתרץ לו את זה, אבל בכלל זה בכלל לא שאלה. הוא אומר, יש כמה מבוכות וקושיות אצל החוקרים, פילוסופים, שבאמת אין להם שום חוכמה. והקושיות בטלים מעיקרה. אתה יכול להוכיח שיש סיבה, ואתה יכול להבין שאם יש סיבה, זה לא הגיון שיהיה עולם. אני אראה לך דוגמה, עכשיו זה היה פה. הוא אמר לדוגמה, מרבה נכסים, הרבה לגות. זה משהו שגם אני אשתה מציפה את זה. עכשיו, זה נשמע חכם איזה, אבל... תכלס, גם ההפוך שלו נכון. אז מיד הוא אמר לו, אבל אתה מרבה שמחה. תסתכלו, מה הרבה נכון? אבל השאלה מי אומר את זה, תקשיבו שמי הרבה דאגות. שאין לו כדי לנחם את עצמו. זה לא נכון. אולי הפוך, אולי הוא שאומר הרבה נכסים, הרבה שמחה, אומר את זה הוא שיש לו כדי לנחם את עצמו. אולי הפוך. רגע, רבי נחמן אומר, מחמת שאין בשכל אנושי ליישבם, לכן הם נדימים לחוכמות, ובאמת אי אפשר ליישב את הקושיות. רבי נחמן אומר, הקושיות האלה באים מהחלל הפנוי, ואין שם השכל, אין שם החוכמה, ואתה לא יכול לתרץ. ורבי נחמן אומר שבסופו של דבר, מה התשובה לשאלה הזאת? שתבין שאין שאלה. אתה צריך את השכל ששואל את השאלה להקם אותו, להבין את ההיפוך. אם אין הבדל בין יש לאין? אין שאלה. ואין הבדל, אז אין שאלה. לא שאלה למה יש, למה אין, אין הבדל ביניהם. תראה, זה יש, תסתכל, זה יש, זה אין. מבט אחד כן. זה יש ספר. עוד הפעם, מבט אחד יש פה ספר. לא, לא, אני רוצה בדיוק, אני רוצה להגיד. זה יש ספר, זה אין ספר, יש לנו הבדל, יש, אין. אבל אין הבדל בין יש לאין. זאת אומרת, יש, אין, ואין הבדל ביניהם. גם יש ולא אין, וגם אין הבדל ביניהם.
אם תצליח להבין, אני מתחיל בין יש לי העדפה להכיר את זאתי ולא את זאתי, אבל אין הבדל בין זה שיש לי לבין זה שאין לי העדפה. על כל דבר, יש לי העדפה לחיות, יש לי העדפה לחיות, זה לא ספר עכשיו. לא, אבל בחוויה שלך, אבל מה אתה חווה? אתה באמת חווה אין ספר? למשל, אם עכשיו היית רואה את זה, אף, לא יודע זה, היית זה. אבל אמרתי, אין ספר פגע בי. סתם. לא, אבל בחוויה, אבל בחוויה. אין משהו, משהו אחרי צפה לך. אני לא יודעת, דיברתם אותי עכשיו. אני מסביר, בוא נסביר. יש לי שאלה עכשיו. בוא נחדד את זה. ככל שהשכל יותר גדול, יותר חזק, יותר עובד, ככה אתה מגיע להבנה שאין הבדל בין יש הבדל לבין אין הבדל. זה לא שאין הבדל. זה שאין הבדל בין להגיד יש הבדל לבין להגיד אין הבדל. זאת אומרת, אין הבדל בין להגיד טוב לי בלי זוגיות לבין להגיד טוב לי עם זוגיות ולא בלי זוגיות. אין הבדל. ואף על פי אתה מוכר לך. לא, רגע, שנייה. אין הבדל. אם הבנת את זה, אין לך שאלה. שום שאלה בשום נושא בעולם. זה עיקר סבבות של הבדלות. אם הבנת את זה, בסדר, זה הסוף. אז בזה אם זה כאילו תסיע. כאז אתה כבר לא שואל, כאז אתה לא יכול לשאול, למה? אז רגע, אם הבנתי שאין הבדל, אז למה אני מבדיל? אמרנו שאין לך לבדיל. זה גם לא לקחת את הסיסמה. לא, לא, לא. להגיד שתי נשים, להגיד, רגע, אין הבדל בין זאת לזאת, אבל עדיין אני מעדיף את זאת, אבל לשאול את עצמך באמת פנימה, רגע, כן יש הבדל, אני כן רוצה את זאת וזה בסדר, אבל למה? למה? לחפור שם, עד שתבין שמצד המהות, אין שם את ההבדל באמת, אבל עדיין אתה כן בוחר דווקא את הצבע הזה ואת הצורה הזאת. אבל מה אני עשיתי? אולי תעשי לנו, תשאל אותנו כאן. נעשה את זה תכף, תכף. קרה לי איזה משהו שכאילו לפעמים אני שואל את עצמי בלילה. בוא נגיד לפני שנה שהייתי במקום מסוים, והיום אני פה במקום מסוים. מה ההבדל? מה ההבדל? אני שאלתי את עצמי אותו דבר, אני בכלל שהייתי אני. לא, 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 עזוב את הקטע הזה עכשיו. מה ההבדל? כאילו, אם הייתי, וכאילו אני רוצה לנסוע לתאילנד, בסדר, מה ההבדל? אם אני אשאר פה, אם הייתי בתאילנד, או... עכשיו כאילו, זאת אומרת, מה ההבדל אם עכשיו אכלתי במסעדה הכי טובה וזה, ומה ההבדל אם הייתי במקום מצער? לא, לא במקום מצער בכלל. מה ההבדל? של התבוננות, של התבוננות. לא, אבל הרעיון הוא שכאילו, אני אומר בסופו של דבר, אבל מה שאתה לא מצליח לתפוס זה את הגם וגם, אתה מקסימום אומר אין הבדל. לא, עכשיו אתה יש הבדל, היום אתה אומר אין הבדל. כן, אבל שאני שם אני מבין את זה, כאילו חווה משהו. אתה קשה לך להיות בחנות שיש חולצה צהובה, ואתה אומר, אני לא רוצה את זה, אני רוצה את זה. אתה לא אומר, אבל אם זה רק חולצה צהובה, למה שאני אגיד שאני רוצה את השני? למה אני בכלל רוצה חולצות? לא, נגיד שיש רק חולצה צהובה. אתה עכשיו רוצה חולצה. האם זה יבוא לך שתגיד, לא, אני לא רוצה את החולצה הזאת, אני רוצה את החולצה. כאילו, למה מושגים שלי? אז בסדר, אני רוצה אם אני שואל כאילו, באמת. אין הבדל, רק שנייה, אבל אני רוצה ללכת לתאילנד, זה מתאים לי החוויה הזאת. אבל למה אני צריך את החוויה הזאת? ואז שאני אחזור, זה כאילו... לא, לא שתחזור, כשתהיה שם זה כבר לא משנה. כן, כאילו. תקשיב, תקשיב, בוא נסכם את זה. אם תצליח להגיע למצב שתוכל שיהיה לך, שתוכל לעמוד מול מדף עם רק חולצות צהובות. ואתה אומר, ואומר לך, אתה רוצה את החולצה הזאת? אותו חולצה, אתה אומר לו, אני רוצה את החולצה ששם. אחרי שאתה...